מה הייתם אומרים כדי לשכנע חברות למעשה שנת שירות? זה לגמרי שווה את זה. מקבלים המון. אני מאוד מאמינה בדרך של כנפיים של קרמבו, מאמינה בחזון של כנפיים של קרמבו. אז זה גם לעשות משהו שאתה יודע שאתה תורם ומקבל הרבה יותר בחזרה, וגם לעשות משהו שאתה במקום שאתה מאמין בו, במקום שהוא הופך להיות שלך. כולם מסיימים בגיל מסוים את הצבא וכבר עושים את הטיול שלהם, ואתם כאילו נותנים שנה מהרצון שלכם, שזה יפה. זה התחושה הכי מדהימה שיש. הנושא הקהילתי, ברגע שאתה נדבק בו, הוא לא עוזב אותך. אני יודע שזה מעסיק הרבה אנשים. זה התחיל אצלי בגיל 17 כשהצטרפתי לגרעין. פה מלמדים איך ללמוד מזה, באמת להיות אנשים. יכולת ללכת למכינה של חבר'ה שדומים לך. אבל הגעתם לפה כדי לעשות משהו אחר, ולדעתי זה מאוד חשוב, כי בסוף השנה שלך, אחרי שתחווי את זה, שני הצדדים, נראה לי שתצאי פה עם איתה לכל החיים. יש משהו מאוד טייט, עוד שלב בעיצוב של האישיות שלך במהלך השנה הזאת שמתעצב, לא שנהיה קצת יותר מהודק. נראה לי גם כיף להיות חלק מקבוצה. דבר מדהים. לא הייתי במכינה, הייתי בשנת שירות. איזה שנת שירות? אני הקמתי שנת שירות, בטבריה. לעבודה עם נוער בסיכון, ובסופו של שבוע עשינו הדרכת יולים. זה כזה חברת כנסת, אני הקמתי שנת שירות. כמו